קשה לתאר במילים מה האדם מרגיש כשהוא מקבל את הבשורה שהוא חולה סרטן. אני אישית הרגשתי שהשמיים נפלו עליי. במערך האונקולוגי באיכילוב קבעו לי מיד תור לאונקולוג. גישה איתו פיזרה את ענן אי ודאות שעטף אותי. הבנתי שיש תקווה, שיש טיפול, ואחוזי הצלחה לטובתי. הרגשתי שקיבלתי הזדמנות נוספת, שיש לה על מי לסמוך, ושהצוות באיכילוב יעזור לי להתמודד הכי טוב עם המחלה. ההחלטה על הטיפול היא החלטה מאוד מורכבת, והיא איננה ניתנת על ידי בן אדם אחד, אלא על ידי צוות שלם. צוות שלם של אונקולוגים, כירורגים, רדיולוגים, ולמעשה כל רופא שיכול להיות מעורב בטיפול, משתתף בדיון ובקבלת ההחלטות שהן כל כך משמעותיות לחולי הסרטן. סגל הרופאים שלנו הוא סגל מצוין, עם שאיפה להישגים, למצוינות, מצוינות מחקרית, מצוינות קלינית, ולא שוכחים מסירות ונאמנות לחולה. אנחנו מהווים אתר פיתוח מוביל לחלק מהחברות תרופות המובילות בעולם. אנחנו שותפים לפיתוח ולמחקרים של התרופות האימונותרפיות החדשות שאנחנו שומעים עליהן רבות. אנחנו משתתפים במחקרי פיתוח של תרופות מונחות מטרה. כל זה היום הוא העתיד של האונקולוגיה. איכילוב הוא המרכז היחיד בישראל שיודע לבצע בדיקת התאמה לטיפול אימוני שאושרה על ידי ה-FDA. הבדיקה הזאת יכולה לתת לחולה הרבה יותר ביטחון לפני קבלת החלטה על טיפולים אימוניים. צוות הרופאים של מכון הקרינה באיכילוב מורכב מרופאים בכירים, מקצועיים מאוד, מנוסים מאוד, איש בתחומו. כל רופא מוביל בעצם טיפול בתחום מסוים, כאשר עם זאת יש לנו ישיבות שבהן אנחנו דנים יחד בכל המקרים. התמודדות עם הסרטן היא מעבר לטיפול הרפואי, ובאיכילוב מבינים את זה מצוין. אפשר לקבל כאן שירותים של רפואה משלימה, ייעוץ תזונתי, פסיכולוגית, עובדת סוציאלית ויועצת מיניות. כל השירותים האלה ואנשי מקצוע עזרו לי להתמודד עם כאב, חרדה ושינוי באורך החיים. אנחנו מעמידים לטובת המטופלים שלנו את המיון האונקולוגי, וזה חוסך להם את ההליכה למיון הכללי, במקרה והם לא מרגישים טוב בבית. בנוסף יש לנו את המוקד הטלפוני, שהוא גם כן לטובת המטופלים, על מנת שכל שאלה שיש להם בשעות הערב, הם מתקשרים, שואלים אותנו, ואחות אונקולוגית עונה להם על השאלות. בשורה התחתונה, סרטן הוא לא גזר דין מוות. קחו אחריות על החיים שלכם ותבחרו את המקום שבו יטפלו בכם הכי טוב. בשבילי זה המערך האונקולוגי שלי.